ברוכים הבאים, אפשר להגיד, אתה חושב שאתה חכם? ביקורת! וכתוב, רגע. בוא נעשה שש. הזמזם שלך הוא שין כמו שידה צילי. הזמזם שלך הוא פלוס כמו פרוס פלוס וילס. אוקיי, יש לכם שאלה. אוקיי, אני רואה שאומרים לך את המהר. טוב, אז תשימו לב. זה שאלה הכי רבי. הביקור. פאקה. פאקה. עוד, אחר נושא. כל מה שעולה לך. בוא נעשה שלוש. עד מי יורד איך ונעבור לשיעור שערים, קילו גרעינים ורצח בעיניים. יש לנו בקופה 3,000 דולר. היא נאלצה לעבור עונה שלמה, עבור 90 דקות בשביל להפוך לאלופה עם גול בדקה ה-90. מה שקוראים, הוציאה לאוהדים את הנשמה לאט וביסודיות. ארסנל נגד ליברפול, בעונה 92-93, המשחק הסתיים ב-2-0. למה לא לחץ 90? צילי, מקרי נושא. והנושא הוא 6 יבשות והמון המון ארצות. יש לנו בקופה 3,000 דולר. פעמיים מצ'ו פיצ'ו. ביקש יעקב השכן הטיפש והנמוך שלי מהמלצר הפרואני. תהית אדוני, ענה לו המלצר. מצ'ו פיצ'ו אינו מאכל כי אם משהו אחר. מקדש גדול בפרו, עיר של שבט האינקה בפרו. מישהו שרוצה לראות? אני רק ניחשתי. אחר נושא. רק שתדעו, זה רק חלק 2. זה רק חלק 2. מתל חי ועד ג'לג'וליה. עכשיו נשחק על 2,000 דולר. נוסדה ב-1929 בצנעה על ידי בני קרים, ונקראה על שם הנדיב האמריקני שטראוס. עד עד הפכה לעיר האורות הישראלית שפריז ולונדון מביטות בה בקנאה. נהריה, נתניה, מושב אולש, עכו. איך ידעתי? נתניה קיבלה את שמה משמו הפרטי של שטראוס, נתן. צילי, תכרי נושא. פוקוס, פוקוס, אבא, קדאבה. זה החוצה מספר 4. ועכשיו, הבעלן הזהב האולימפי, צרום האימור, אלפון. הוא לא דיבר הרבה, אבל את האש האולימפית באולימפיאדת אטלנטה הוא הדליק גם הדליק. סבסטיאן קו, אני רואה שמישהו יודע את התשובה. אני מנחש נשמע. הכוונה למוחמד עלי שחלה בפרקינסון, וכמחווה הוטל עליו להדליק את האש העולים. עוד, אחר נושא. אני ונעבור למלכת הספורט הנצחי. סכום ההימור הוא 1,000 דולר. ב-68 היה איש בשם פוסבר שהציא סגנון וקבסי עולמי. קפיצה במוד, קפיצה לגובה, צילי, לא תהיה אצלנו. מה זה? זהו, מי פה? מקרקר. אני לא יודעת שאלות, כי אני רוצה לדעת מי לא. אוקיי, אנחנו עוברים לשלב הסופי, התוצאות. טוב, שחקנים יקרים, יש לנו טקו, והמנצחים הם עוז וצילי. המשחק המשחק הוא שחור. יש לכם משחק. לפעמים אתם רוצים ציור. אנחנו מחצים רגע? לא, אל תשאירו אותי לבד! הגרפיקה היא לא משהו, אבל אפשר להגיד. אתה חושב שאתה חכם מקבל 7.5 מתוך 10.
המשחק יכול לענות לך על השאלות הכי קשות. אבל כפי שראיתם, אני ניחשתי, לא, אני סתם חרבשתי, לא ידעתי מה זה. בגלל זה המשחק מקבל 7.5 מתוך 10. אין גרפיקה בכלל. הגרפיקה היחידה שראיתי זה רק איך שמציגים את המלכודת שלא הראיתי. אוקיי, אז אפשר כבר להבין בצינות. המשחק הזה לא שווה, המשחק הזה שווה, אבל תלוי בכם. אם זה היה 5 מתוך 10, לא הייתי מציע לכם, מהסיבה שמתחת ל-5, מ-0 עד 5, זה רע, ומ-5 עד 10 זה טוב. אז כן חברים, כאן היה אורנס, וזה היה ביקורת לאתה חושב שאתה חכם, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.